אנחנו מתחילים בעזרת השם בישועתו, פרק ד', מאמר דרכי הביטחון, ספר מדרגת האדם. מתחילים פרשת יוסף, זכרתני והזכרתני. כל הדרשנים מדברים על זה בפרשה הזאת של יוסף. פרשת מקץ. מתחיל הסבא, וכן מצינו אצל יוסף, שעל ידי שהמחר נגע לו מעט, נענש על זה. כמו שקרה אצל יעקב אבינו, שהוא אמר, אתה בצדקתי, יום מחר, זה פגע בה, נענש על זה. אותו דבר גם קרה ליוסף הצדיק. כמו שאמרו חז"ל, על ידי שאמר לשר המשקים, כי אם זכרתני והזכרתני אל פרעה, כמו שכתוב בספר בראשית, פרק מ' פסוק י' ד', נתווסף לו שנתיים, כך מביאים חז"ל בירקות על פרשת מקץ. וצריכים אנו להבין מי היה החטא בזה. מה החטא? מה הוא חטא? שנתיים בכלא, שנתיים נוספות, על מה? על זה שאמר שני מילים. הלא בוודאי ההשתדלות של יוסף לצאת מבית האסורים לא היה מרצונו להיטיב מצב החומרי שלו. הוא רוצה לצאת מהכלא בשביל לאכול במסעדה, לטייל בקניון, לצאת לאבו דאבי, בשביל מה הוא רוצה לצאת מהכלא? ודאי לא בשביל המצב החומרי. אם לא היה נקרא יוסף הצדיק, צדיק משומר היסוד, שומר את הברית, נקרא צדיק, רק הוא נקרא צדיק, אומר הזוהר הקדוש. אז ודאי לא בשביל מצב חומרי. או מפני שקץ לסבול חיי בית הסוהר, תגידו, אולי הוא נמאס לו מבית הסוהר, הוא התאפק, התאמץ, אבל עכשיו כבר נמאס לו, לכן הוא דיבר שני מילים מיותרות. כי בוודאי היה מקבל הכל באהבה, והיה מן השמחים בייסורים. אז ודאי ודאי גם זאת לא הסיבה שהוא רוצה לצאת. אלא, מוכרחים לומר את הסיבה הבאה, אלא כיוון שהיה נפרד מאביו, והיה חסר לו איזה בחינה בקבלת תורה מאביו, אלה תודות יעקב יוסף, זה ויקונין שלו כמו של אבא שלו, כל מה שאירה לזה, אירה לזה. זה קיבל כל התורה שיעקב אינו למד 14 שנה בישיבת שם ועבר, העביר אותה רק ליוסף. אז הוא רוצה לקבל ממנו תורה, שהיה אפשר לו בהיותו אצל אביו, הוא רוצה לחזור לאותו מדרגה, שהיה למד תורה אצל אבא שלו, בחיר האבות, הוא רוצה לחזור למצב הזה, היה משתוקק להגיע למעלות והמדרגות שאפשר לו להשיג בהימצא בחברת אביו. אני פה במצרים, בכלא, אני לא יכול להתקדם בדרגות כמו שאני יכול להתקדם בבית של אבא, הצדיק, אני אצמוד אליו. שימוש תלמידי חכמים, לימוד תורה. ומה היה החטא בזה? אחר שההשתדלות שלו להוציאו משם לא היה כלל להיטיב מצבו החומרי, אלא מצבו הרוחני. אז אם אדם עושה איזו השתדלות כדי לצאת ממצב הרוחני שלו, יש בזה חטא, חס וחלילה, חס ושלום, לא מובן. הרי ייתכן לומר, כי ההשתדלות למצווה תחשב לו. אם אדם משתדל בשביל להתקדם ברוחניות, אנחנו פה לא אומרים שזה פוגע במידת הביטחון. אז למה הוא נענש על זה? נעבור לקטע הבא. ואף לפי מה שביארו חכמינו זיכרונם לברכה, שההשתדלות לחטא נחשב לו. בוא נגיד, נלך קצת נזרום עם חז"ל, ננסה להבין אותם, שההשתדלות נחשב לו חטא. יש לעמוד על זה. שדקדקו חז"ל במה שאמר, כי אם זכרתני והזכרתני. הצמד, המילים האלה, זכרתני והזכרתני, זה אלה גרמו לו את העונש. במה גדל עניין החטא בכפל הלשון לעניין הזכירה? זאת אומרת, הוא רוצה ששר המשקים יזכיר אותו. אז מה זה משנה אם אמר זה במילה אחת או אמר זה בשתי מילים? שזה אותו עניין, זכרתני, הזכרתני. למה ראוי לחשב חטא יותר גדול בשתי פעמים מפעם אחת? אם הוא אומר פעם אחת וזה חטא, אז זה אותו חטא. אם הוא אומר זה פעמיים, אז זה אותו חטא. למה? אתה אומר שתי, אמר את זה פעמיים. מה זה מפריע לחז"ל?
שהתורה על זה הקפידה עליו, על זה שאמר את זה פעמיים. למה פעמיים נחשב כחטא? פעם אחת לא? גם פעם אחת. אם פעם אחת זה חטא, אז פעמיים זה אותו דבר. שאם לא היה נחשב, כי אם זה חרטני הראשון להשתדלות, והיעדר הביטחון בבחינה קטנה, אין ראוי שיחשב לו להיעדר הביטחון גם בביסקרטני, השני. אבל אם הראשון שהוא אמר, כי אם זה חרטני, כן? אם זה לא נחשב לחטא, אלא זה השתדלות טובה בשביל הרוחניות, אז גם המילה השנייה שאמר אחר כך, וזה חרטני, והזכרתני, בתחילה אמר, כי אם זה חרטני, אם זה לא חטא, אז גם והזכרתני השני גם לא חטא. ואם והזכרתני השני, אתה אומר ששמה יש, הוא בבחינת היעדר הביטחון, שמה בשני מרגישים שיש חוסר ביטחון, הוא מתחייב עבור זה עונש, הנה, כמו כן ראוי לעונש בעד, כי אם זה חרטני הראשון לבד. בשביל מה אתה צריך להגיע לשני, לביסקרטני, אז גם הזכרטני הוא חטא. אז אם הזכרטני הוא חטא, וגם ביסקרטני, אז זה שיחשב כפעם אחת, למה זה נחשב פעמיים, בגלל זה הוא נענש. זה שלב השאלות. ובכלל, אומר הסבא, יש להתפלא, יש להפליא, על התחייבו עונש, בעד חיסרון, דק מן הדק, בשלמות הביטחון. כזה חטא, נגיד שהיה פה גם בביטחון, דקה מן הדקה. בכל זאת, אנחנו רואים איזה עונש. ולא הגן בעדו, כל רום מעלתו במדרגת הביטחון שכבר השיג, מלקבל העונש בעד חיסרון, דק מן הדק. תראו מה זה, בואו נגיד. עכשיו אנחנו מבינים שזה חיסרון וביטחון. אבל תראו איזה עונש על מילה, על מילה אחת, על זה שהוא אומר, בקש, הרעיון הוא שהוא בקש משר המשקים, תזכיר אותי, תזכור אותי, מה זה משנה איזה מילים משתמש. אבל עצם הזה, גם הביטחון זה נחשב, איזה עונש יש להתפלא על הדבר הזה בכלל. עד כאן היו השלבים של השאלות וההתפעלויות והתמיהות. מכאן מתחיל הסבא בשלב התשובות, כמובן בדרך כלל אנחנו מקדימים הקדמה, הסבא מקדים הקדמה, כך הרבה מגדולי רבותינו, מקדימים הקדמה, שעל ידי הקדמה הזאת אנחנו נבין את כל התשובות לשאלות האלה. אמנם מצינו, כאן מתחילה הקדמה. שתי בחינות במכשולים של האדם בדרך העלייה שלו. אדם שמתחיל לעלות ברוחניות, יש מכשולים בדרך. האחת היא הבחינה של שבע יפול צדיק, וכאן. מסבירים בעלי החסידות, שבשביל לקום, בשביל לעלות בדרגות של תורה ויראת שמיים, מוכרח ליפול. אדם מחפש דרך, אולי זאת, אולי זאת, אולי זאת, מנסה כל מיני דרכים, הוא נכשל בדרך, הוא אומר, זה לא, זה נכשלתי, זה לא, אני נכשלתי, זה לא, בסוף מגיע לדרך האמיתית. אז בשביל לקום צריך ליפול שבע פעמים. זו דרך אחת של כישלון, מכשול שיש לאדם. והשנית, סוג השני של המכשול, היא הבחינה של עבר ושנה נעשית לו כהתר. כמו שאומרים חז"ל מסכת יומא, דף פ"ו עמוד א'. תזכרו פו, פו הדו. כן? עבר ושנה נעשית לו היתר. עוד פעם ועוד פעם. לעומת זה, לפני זה היה שבע פעמים נפל, אבל זה גרם לו לקימה. ויש אחד שנופל ונופל, ועושה אותו עוד פעם ועוד פעם, בסוף הוא חושב שזה מותר. באורן של דברים כמאמרם. נגיד, צריכים להגיע למה שאמרו חז"ל, מסכת ברכות, דף י"ט עמוד א'. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערער אחריו ביום. הגמרא בהתחלה אומרת, שכנראה עשה תשובה, הוא אומר, תראה, כנראה, אתה עושה חשבון נפש, תלמיד חכם, כל, אם לא במשך היום, אז בטח בלילה לפני השינה עושה. אז בלילה אמרת הגמרא, מסקנה, ודאי עשה תשובה. אז אנחנו רואים שבן אדם שנכשל ועושה תשובה. והעניין, לבאר את העניין הזה של השבע יפול צדיק, נעשה לו כתר, ודאי עשה תשובה, להבין את כל זה, מתחיל הסבא לבאר. והנה, העניין מבואר בזה שיש חילוק, יש הבדל בין חכם העובר עבירה לתלמיד חכם. יש הבדל, יש תלמיד חכם שנכשל ויש חכם שנכשל, יש הבדל ביניהם. ושונים בזה שתי הבחינות האלו מן הקצה אל הקצה. יש הבדל קצה לקצה בין שני האנשים האלה. התלמיד חכם, מתחיל עם התלמיד חכם. ו...
אחר כך, בעמודים הבאים, אנחנו נראה בהמשך מה שכן, כן החכם. בסדר? אז אנחנו כרגע מדברים על התלמיד חכם. כי התלמיד חכם, אם נכשל, המכשול יבוא אצלו דרך העברה בעלמה. יש אדם שמסתכל על דבר שאסור להסתכל בריכוז, במבט חודר, אסור, מה אתה עושה? אבל אצל החכה, אצל התלמיד חכה, אם הוא נכשל, זה היה בעברה בעלמה. זה לא שהוא התעכב, הוא לא התעכב שם. זה עבר, זהו, נגמר. אשר לא ימלט מזה, לא ימלט, כל אחד יכול להיקשר בזה. גם האדם המעיין בכל מעשיו ודרכיו, להניגם על פי התורה ותיקון המידות. גם אדם שמחפש את השלימות בעבודת השם ועושה חשבון נפש בכל פעולה שעושה, מעיין לעומק לבדוק אם היא טובה, לא טובה, אולי כך, אולי כך, נשמע, לא נשמע, נגיעות, לא נגיעות. אבל אדם רוצה שהכל יהיה לפי התורה ותיקון המידות, לא ימלט, הוא לא ינצל מזה, מהמכשול. כי הזדמן לו לפעמים מכשול, לא מפני שאינו רואה זה למכשול, לא בגלל שהוא לא רואה את זה בתור מכשול, אלא מפני שהיה שוגג בדבר. או, יכול להיות, אף כי יראה לו המכשול במזד, בוא נגיד ידע שזה מכשול, ונכשל, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס ברוח שטות. איננו עושה הדבר אחר ההסכמה, כי הדרך צריך להיות כן, הוא לא הופך את זה לאידיאולוגיה, כך צריך להתנהג, כך צריך לעשות, כך זה בסדר גמור, לא. נכשלתי, זהו, חטאתי, אביתי, פשעתי, ואני מתוודה ואני חוזר לדבר הזה שוב. אלא עושה זאת בדרך ספק. מה, נכשלתי? זה דרך, זה אידיאולוגיה? לא יודע, אני צריך לבדוק את זה. צריך לבדוק, צריך לחשוש. ולוקח הפעולה בדרך בחינה. בוא נבחן את הדרך הזאת. בוא נבחן את הפעולה הזאת. לבחון את הדרך, אם טובה היא, אם רעה. אבל לא יחשב להישאר בדרך הזאת לעולם. הוא לא ירצה להישאר בזה, הוא לא יקבל החלטה להישאר במסלול הזה, כי זה כישלון. רק נבדוק מה יוצא מהכישלון הזה. צריך להמשיך, לא צריך להמשיך, צריך לבדוק. צריך היא טובה או היא רעה, ואז הוא יגיע למסקנה יום אחד שהיא לא טובה, ודאי לא יישאר בזה לעולם. ומכשולים כאלה יוכלו להזדמן אצל המבקשים באמת, אנשים שמחפשים את האמת עד הסוף, תכלית, אמת לאמיתה, גם אצלם זה יימצא הדבר הזה. גם כן הדרך הביקוש. כל זה קרה להם מחמת שמחפשים את הדרך, שיבחנו הדרך הנכונה לעמוד עליה. הם מחפשים מה הדרך האמיתית, אולי זאת, אולי זאת, בדרך הם נכשלים. וקודם שיבחן האדם את כל הדרכים הראויים לו לפי דעותיו ומידותיו, צריך לחפש דרך, לא דרך כללית שמתאימה לכולם, מה מתאים לי, לאופי שלי, למידות שלי, לתכונות שלי, לתיקון שלי. אשר בחזקת סכנה המה, ייכשלו בדרך ההבחנה. ידוע שהדרכים הם בחזקת סכנה, ולכן ייכשלו בדרך ההבחנה. נעצור כאן. ונפגש, אם ירצה השם, בחלק ב'.